ציבורים בקריית אונו כמו כל אירוע אחר, זה אירוע קהילתי, בשותפות עם תנועות, עם נוער, בשותפות עם התושבים, עם הילדים שלנו שיציגו ויופיעו, חגיגה. יהיו לנו פה היום על הבמה קודם כל את הילדים שלנו, ילדי המחולות וילדי הזמר, כל הקבוצות והלהקות הייצוגיות שלנו, של המתנס. יהיה פה את, כמובן את משה דת והכבזה שושנה, חגת פורים ענקית. יש פה את הצופים, את הנוער העובד, את צבר, כל תנועה מפעילה תחנות לתושבים. התושבים יכולים לקנות כרטיס כדי להיות בתחנות בעשרה שקלים, והתנועות נוער בעצם עושות את זה ביחד עם מועצת נוער כתרומה למועדון אנוש. שלום קריית אונו. קיבלנו את החוברת של המתנס, במקום לנסוע רחוק לחולון לכל עיר אחרת, ראינו שיש לנו פה ליד הבית אירוע נפלא, והחלטנו להגיע לכאן, אנחנו מחכים, ונראה פנטסטי, מחכים ליום של כיף. חגיגת פורים מאוד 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 ססגונית, יש פה אטרקציות חדשות כמו הר שלג שהגיע ישר מהחרמון, יש פה ריקודים, כמו שדץ על הבמה, חגיגה ומזג האוויר לא יחזב אותנו. כמו בכל שנה פורים מגיע, אנחנו שמחים בחג הפורים, רוצים לשמח את הילדים ואת התושבים. פורים זה החג הכי יפה, אני חושב. כילד אני זוכר שזה החג שהכי אהבתי. אני חושב שגם הילדים. זה טוב לכולנו פעם אחת לשים, פעם בשנה, לשים מסכה, קצת להשתתות, לשמוח, וליהנות מהיופי שיש לנו כאן בעיר שלנו ובארץ שלנו.